וואי, איזה שקיעה מהממת. ממש. אני אסביר, קר, אני יודע, אבל עד שכולם מגיעים. מה את רוצה, שאני אספר 10 פעמים? לא, אני יכול לספר 10 פעמים. רמת הגולן, איזה מקום מאמן. אוקיי, אז מה שקורה זה ככה, אמרתי לכם שלבה נשפכה על רמת הגולן. מתחת ללבה יש קיר, שלעי קיר. תעצור. חבר'ה, בואו לפה, בואו תקשיבו, בואו. יאללה, בואו. תצלמי. תצלמי עכשיו. השמש שם, את רואה את השמש?